האם מותר לגדל כלב בבקמה ט"ו? אגב, מישהו שאל למה אני לא נותן שיעור בגמרא? תשובה, כי לא צריך, יש מספיק שיעורים. פה זה ישיבה, פה זה לא סמינר. סמינר זה טוב מאוד. שיעור, שיעור, שיעור. הרבה שיעורים מסודרים, לפי נושאים, סמינר לרבנים, אבל פה זה ישיבה. ישיבה זה לימוד חופשי. כל אחד לומד כעניינו. ולא שייך להרבות מרבה בשיעורים. יש בו תלמידי חכמים, נותנים שיעורים בגמרא, מספיק. מי שרוצה לדעת מה שאמרתי על הסוגיה, זה מוקלט, ועכשיו זה אפילו ערוך על ידי הרב אבישי צרויה. אין צורך להרבות בשיעורים. טוב, הרב אריה וייס, אשר וייס, אחד מגדולי הדור, שיעור חד פעמי, זה מיוחד. טוב, נחזור לכלב. נגיד דף ט"ו עמוד ב', אסור לגדל כלב רע. איפה כתוב בתורה שאסור לגדל רע? לא תשים דמים בביתך. אסור שיהיה דבר מסוכן. בין שאפשר ליפול במדרגות, בין שאפשר ליפול דרך החלון, כל דבר מסוכן, עובר על איסור דאורייתא, לא תשים דמים בביתך. לפי זה מדובר בכלב מסוכן, כלומר, כלב נושך. אבל רואים מהסוגיות שגם כלב נובח הוא מסוכן. יש סיפור על האישה שהיה כלב, היא הפילה וכן הלאה. מובא בים של שלמה, על בבא קמא, בשולחן ערוך, בלתניא, הגר"ז, שגם כלב נובח אסור לגדל. הוא מפחיד אנשים, יכול לגרום נזק לאנשים. אסור, חלק נובח. מי שמגדל כלב, הוא צריך להיות קשור בשלשלאות של ברזל. נגמר הנושא. גם אם הוא נושך, גם אם הוא נובח. שאלה, האם שימת מחסום למופיו זה מספיק? לא. האדם עדיין מפחד. הוא לא יכול לנשוך, אבל הוא מפחיד. אגב, כלב נושך, רש"י אומר, צריך להרוג אותו. אין לו שמירה כמו שור נגח, אין לו שמירה אלא בסכין. אם הוא כלב נושך. אם הוא כלב לא נושך, נובע, קושרים, וזה וזה. האם מספיק שלט, זהירות, כלב נושך? לא, כותב ישות משנה הלכות, זה לא מועיל, הוא עדיין מפחיד. מה הדין כלב שמירה? זה משהו אחר.
נגד גנבים, נגד רוצחים, נגד גויים. זה ודאי מותר. אבל הוא צריך להיות קשור היטב בשלשולאות של ברזל וסגור היטב. קל וחומר, יחידת עוקץ בצה"ל, כאן יש כלבים כל כך מעולים, כל כך משוכללים, כל כך מצילים חיים, אבל גם הם צריכים שמירה. אגב, הכלב זה בעל החיים הכי מעולף על פני כדור הארץ. החוקרים טוענים שאילופו התחיל לפני 2 מיליון שנה, אז במשך הזמן הספיקו כבר משהו. כלומר, לפני שהיו בני אדם, כבר היו אילוף, היה כבר אילוף כלבים. לא צריך להיות בן אדם כדי לאלף כלב. אם כן, זה ודאי, יחידת עוקץ, כלבים צדיקים, וכל זה, הזית הכלבה הצמחנית, שכתב רב אלוף, איך קראו לו? מותגור, אז מישהו יחלוק על מותגור. מה הדין? כן. לא, אבל הוא צריך להיות קשור בשלשלת של ברזל. אבל אם הוא נובח, זה עדיין מפחיד, זה גם לא... יודעים שהוא קשור, זה... אגב, כלב לא אמור להיות תוקפני. כלב הוא תוקפני בגלל שהוא לא מטופל היטב. סוגרים אותו, הוא משתגע. אז צריך לקחת אותו לטיול יומי, אחרת הוא משתגע. וגם, אם הבעלים שלו אכזריים, הוא נעשה אכזרי. כמבואר בספר של ג'ק לונדון, פנג לבן, יש ספר כזה. או בספר שלי יש גם אחד מסיפורי ילדים שלי שנקרא ידידי הראשון, אותו דבר. סיפור על כלב שהיה חמוד, היו לו בעלים רעים, נעשה רע, היו לו בעלים טובים, נעשה טוב. זה הסברה. למה האדם חייב בשור נגח? מהו השם? טוב, התורה גזרה, כן, אבל מה הסברה? הרי זה גרמה. ולא כל גרמה התורה גזרה. בגלל שאם השור הוא נגח, זה בגלל, ככה כותב, כתוב בכמה אחרונים, רבי צדוק גם כותב, זה בגלל שהבעלים אכזריים. ולכן, שור נגח נידון בבית דין של כף ג' כמו דיני נפשות של אדם. מה זה שייך בית דין של כף ג' לשור? לא, היה צריך לדון את הבעל. ובעל דנין בן ישראל כף ג' כי הוא הרוצח, אבל התורה ויתרה, אמרה, אתה יכול לשלם כופר. רוצח, לא תקראו כופר לנפש. אבל השור, אפשר לקחת כופר לנפש. אבל זה כופר. הוא השם שהשור נגח. כי הוא אכזרי, הוא לא מטפל טוב, וכן הלאה. אותו דבר כלב. וכל דבר, כל בעל חיים שניתן לאילוף. אחר כך בסוגיה יש נחש, נחש ניתן לאילוף, לא ניתן לאילוף, נראה. אם כן. יש היום אנשים שנפטר להם כלב, הם עושים הזיה, יש חוברים אותם, כל מיני דברים. זה שטויות. הם רוצים שיעשו. ויש אנשים באמריקה עושים
טקס בר מצווה לכלב. שכחתי איך זה נקרא. בר? ברק מצווה. כי הכלב שנובח, באנגלית זה ברק. ברק מצווה. ראה, מטורפים. רואים את הכלב, עם תלית, פחות לא תפילין. עם תלית, זה מטורפים לגמרי. זה שטויות. בקיצור, מה? זה כדי לחזק את המורל של החיילים. יש גם כלב בארצות השלג סנט ברנר, כלב גדול, יש מפולת, נשים נקברים בשלג, הוא מריח, חופר, מציל אותם, יש לו פה חבית קטנה של ברנדי או וויסקי, נותן להם לשתות כדי לעודד אותם. יש כלבים כאלה שהצילו עשרות אנשים וקיבלו פרסים. בסדר, מן הדין אפשר לזרוק אותו לפח, אבל נפשית אנשים לא מסוגלים, בסדר. פעם קניתי לנכדים שלי דג, והוא מת, דג אדום כזה, והצטערו מאוד. אז עשו קבור על הדג, בגינה, שמו פה שלט, בסדר. ילדים קטנים, נו, מה אתה רוצה? כן, היא יודעת שהוא קשור. שם היה, הכלב לא היה קשור. והוא נבר, היא פחדה. אז הוא אמר, מה את מפחדת? אין לו שיניים. היא אמרה, אבוד, כבר התינוק נעקר. יש תשובה, לא זוכר איפה. אדם קנה כלב אירופאי, מנומס מאוד, אבל מפחיד מוות. אבל הוא מנומס. הוא לא נושך, הוא לא נובח, הוא כולו מחמדים. והוא נותן לו להסתובב חופשי. ואנשים בבית אומרים, אי אפשר. המשפחה שלנו, האורחים שלנו, מפחדים לבוא. אנחנו כבר השתכנענו שזה כלב חמוד. אבל מה עם זה? אז הנה, באחד מהתשובות אמרו, אסור. אתה מונע לאחרים להיכנס, הוא חייב להיות קשור וכו' וכו'. יש גם תשובה, בשנת שמיטה. אתה צריך לתת לאנשים להיכנס לשדה. אם יש כלב, הוא לא נכנס. אז אסור שיהיה כלב. זה גמרא מפורשת, שאסור לשים אריה. מה לי כלב? זה בבא מציע, אריה. מה לי כלב? מה לי אריה? בבא מציע זה לא על שמיטה. זה בכלל על עניים. עניים מפחדים לבוא לקחת מתנות עניים, לקט, שקרה, פאה וכו' וכו' וכו'. אסור לך לשים אריה. הוא עדין, אסור לשים כלב משנת שמיטה, שזה הפקר. כן. א', כשהוא מת, אין לו שום הכרה טובה איפה אתה זורק אותו. הוא מת. שאלה יותר כבדה היא, יש לי כלב טוב, הציל, יש לו חלק לא למבא או לא? לא. אתה אומר את זה לאנשים, הם נשברים. אין לו חלק לא למבא, מה נעשה? הוא מת, הוא מת. אלא אם כן תגיד, זה הכרה טובה במובן של כדי לחנך אותנו. זה משהו אחר, לכן כתוב, נבלה, לכלב, תשליחון. למה? כי כשיצאו ממצרים, לא חרץ כלב לשונו.
היו מיליונים אנשים בחצות, היה מטריל כלב לנבוח, הייתה איזה פאניקה, בורחים, לא יודע מה קורה. והכלבים לא נבחו. הכרה טובה. קושיה. אבל זה לא אותם כלבים. מה, מה אתה מכיר טובה לכלב א' על כלב ב'? אלא זה לא לכלב. זה כדי ללמד אותנו הכרה טובה. אותו דבר חמור. למה פדיון חמור, פטר חמור ואחרים? כי כשיצא ממצרים, החמורים סחפו את הציוד. כמה יצא ממצרים? מיליונים. כדי לסחוב את הציוד, אתה צריך פחות חמור אחד, שני חמורים. יש מדרשים, כתוב 99 חמורים לכל אחד. אבל זה מליצה. אז היו מיליונים של חמורים. ים של חמורים. שסחפו את הציוד. צריך כלי אוכל, צריך בגדים. צריך לסחוב חולים, נשים יולדות, תינוקות, אוהלים. בגדים, חורף, זה היו ים של חמורים יצאו. הכרה טובה, פדיון פטר חמור. אבל זה לא אותו חמור, חמורים האלה כבר מתו, מה אתה חמור אחד, אתה מדמה חמור זה לחמור זה, אתה חמור. זה כדי ללמד אותנו, כי אותו דבר, משה רבינו, הוא לא עשה מכה ראשונה ושנייה במים, כי המים הצילו אותו, הכרת טובה למים. אבל הנה למים, הכרת טובה למים. וכי המים יודעים, וזה בכלל אותם מים. לחנך אותנו. וגם המכה השלישית הוא לא עשה, כי הוא זרק לשמיים אפר הכבשן, ויתמנהו בחול. חול, החול הציל, חול זה כמו אפר הכבשן, אתה לא יכול לעשות אפר הכבשן, לזרוק. ארון עשה. אבל זה לא אפר, זה כבשן, זה אפר, זה לא כבשן, וזה לא טוב, אז יהיה כזה. הכרה טובה זה מעל כל החשבונות. אבל מה שהתורה אמרה, אמרה. מה שלא אמרה, אתה לא חייב. זה לא שייך. רחמיו על כל מעשיו. צריך לרחם על בעלי חיים. אני לא יודע אם צריך הכרה טובה. כן. מעקרים את הכלבות. כן. אותו דבר חתולות. כי אחרת מדינת ישראל תהיה מלאה חתולים. אסור לסרס בן אדם, לסרס בעל חיים, כמו שכתוב, לא תעשו חן וכולו, ואסור להכר נקבה. אבל לסרס, זכר זה דורייתא, ולהכר נקבה זה דרבנן. אבל שניהם אסורים. אז הפתרון הוא גוי. במגן דוד, איך זה נקרא, צער בעלי חיים, יש וטרינרים גויים, הם יודעים שמבקשים מהם. הבעיה שגם גוי אסור לסרס. הסריר, אמירה לגוי שיאמר לגוי. פעם זה לא היה קשה, כי לא היה טלפון. היה טלפון עם טלפנית, אז זה אזור גוי. אז הטלפן הוא גוי. שלום אדון גוי, עד דענה לומר לווטרינר הגוי, וזה זה גוי על ידי גוי. היום זה יותר מסובך. אף על פי שזה ניתן, הם יודעים את זה בצער בעלי חיים. זה לגבי כלב. כלבה יותר קל. אפשר ישירות על ידי גוי וכו' וכו'. אפשר בגרמה. חתולים שמים אוכל שגורם לעיקור זמני. קיצור, כתורים נגד הריון. משהו מקביל. זה גרמה. גרמה, חתולה, או כלבה. טוב, נתקדם. מה אמרנו? כן, מה? קודם כל, לגבי
הוא מעלה כל הבריאה כולה, אבל יש גבול כמה אפשר לבריאה כולה. אתה רוצה להעלות את החתול שיהיה רם שיעורה לפני, הוא אומר, מה אתה רוצה? הוא מזכך את הטבע וכולו, אבל לא ראינו שלבעלי חיים יש גאה. זה מצייר כל בני לבנים. לא, אין להם עולם הבא. אין להם גם גיהינום. אז הרווח. נמחקים, מה נעשה? כן. זה גמרא מפורשת. אם הוא שיסה את הכלב הוא חייב. זה לא גרמה. גרמה, הכוונה, זה קרה לבד. אבל פה זה אני עשיתי. זה גמרא. כן. הרב, מצאים שבימי הרבול, החיות גם משחיתו את דרכם. נכון, נכון. נכון, ודאי יקבלו שכר, אבל זה לא אומר עולם הבא. יקבלו פה שכר, הכלב מתנהג יפה, ביסקוויט, מתנהג לא יפה, מכה. איך קוראים לשיטה הזאת? מה? לא, זה פסיכולוג אחד, שכחתי שמו. שיטת, מה? חיזוקים חיוביים. זה נקרא שיטת החיזוקים החיוביים. איך קורא לפסיכולוג הזה? אמריקאי. הבעיה, זה פועל על הכלבים. חיזוק חיובי, מתנהג יפה, חיזוק שלילי, מכות. הבעיה שהוא העביר את זה לחינוך ילדים. עד כאן. לא מחנכים ילד, לא נגד שאתם לו פרס ועונש, אבל אי אפשר ככה. לחנך ילדים על ידי חיזוקים חיוביים, מניסויים שעשית על כלבים, או על ציפורים, או על תרנגולים, להעביר את זה לבני אדם. עצור. מה הדין תלמיד חכם, עיוור, איבד כלב, נחייה, והוא מזהה אותו על פי קולו. האם אפשר לתת לו? על פי מה מחזירים מציאה? על פי סימנים. הוא לא מביא סימנים. אז מה זה משנה מזה על פי קולו? אלא תלמיד חכם, הוא נאמן בתביעת עין. הוא אומר, זה את שלי. מאמינים לו. מה לי תביעת עין? מה לי תביעת קול? איפה יש לך הוכחת תביעת קול? מה? עיוור מותר באשתו, על פי הקול. התארת הגונה. האדם הזה נהרג, לא ראיתי את פניו כשהוא נהרג, שמעתי את קולו. על פי הלכה, גיטין, כף ג', זה בסדר. זה... לא, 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 לא. קיטין הוא מדבר על גט. שליח לגט. אישה מינתה אותי שליח לגט. לא ראיתי את פניה, אסור להסתכל, אבל שמעתי את קולה. אז יש שליח לגט. על פי זה, וכתוב בפתחי תשובה, שאפשר להתיר עגונה על פי קול. אז אם אותו דבר, אפשר, תלמיד חכם מקשיב, רב, זה הכלב שלי, קושיה. אתה מדמה כל אדם לכל כלב? כל אדם זה כל אדם. כל אחד יש לו קול אחר. כלב, כולם עושים רב. מה הדבר הזה? איך אתה לומד מזה לזה? קושיה. מחלוקת הפוסקים. אז הרב זילברשטיין הציע מסדר זיהוי. כלומר, שמים 10 כלבים, רב, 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 הוא. 10 כלבים אחים הכלב הזה, הוא.
עשרה, אם כל פעם הוא מזהה אותו, אז זה בסדר. אז זה סימן שזה באמת, כי אם לא, זה חידוש. זה לא תהיה שמיעה כראייה. ראייה זה יותר ברור מאשר שמיעה. אז אי אפשר, זה לא ברור שאפשר לעבור מאחד לשני. אז ככה יכריע. אני לא הבנתי את כל השאלה, חשבתי שכלב נחייה יש לו, איך קוראים לזה? קולר עם מספר, הכל. יכול להיות שהקולר הלך לאיבוד, אני לא יודע, אני לא רוצה. נחייה. כלב נחייה זה גם צדיק גדול. פעם במדרשה לבנות הייתה בת עיוורת. והיה לה כלב נחייה. הוא התקרבל תחת הכיסא שלה ולא הפריע כל השיעור. שום דבר. ובסוף התחתנה עם תלמיד מהישיבה. לא, לא, הבחורה. וכל הבנות שם גם לא. זה לא הפריע להם, זה כלב נחייה. יש שאלה, האם אפשר להכניס כלב נחייה לבית הכנסת? יש אומרים, לא, בית כנסת לא מכניסים כלב. יש אומרים, הרב פיינשטיין מחלוקת, הרב ולנברג, זה כלב מיוחד, מחלוקת. לא יודע אם זה נצרך, יכול למצוא את דרכו. טוב, עד כאן פרשת הכלב. הנה כלבין דרציפין. כתוב בשירים, בזמירות של האריז"ל. אבל גם בחז"ל אומרים, למה נקרא כלב? כלב. מוסר נפשו הכלב. אז יש בו גם צד טוב. הקיצור, יהודים דתיים אף פעם לא גידלו כלבים. מה אני אדמיין? לפעמים יש כלבים, יש ילדים קטנים. הם צריכים מגע של בעל חיים כדי זה מרפא אותם. אז זה משהו אחר. אז כלב כזה הוא מוקצה או לא? האור זרוע כבר אמר שחיית מחמד היא מוקצה. ויש אמרו שלא. מחלוקת כן, לא, כן, לא. אבל אם זה כלב כזה שהילד צריך אותו בטיפולו, יש גם זקנים. הוא בודד. הוא במושב זקנים. אין לו חבר, אין לו משפחה, אין לו כלום. יש לו כלב, זה משמח אותו, נחקר. יש לו אותו כלב, הוא חי יותר זמן ופחות חולה ממי שאין לו כלב. זה ביזיון גדול, שאין אף אחד שיחמם לו את הלב מלבד הכלב, אבל לא מזה. אבל אתה תושב, מנה לא תגור עם כלב? מנה אתה עוד כלב, בגלל שחוששים. אבל אם זה במושב זקנים, איך זה נקרא? בית אבות. בית אבות, בית אבות. טוב.